קורט וייל, מ-1900 עד 1950, היה מלחין יהודי גרמני שיצר משנות ה-20 ועד מותו. הוא היה בין חשובי המלחינים לבימה ואף חיבר יצירות קונצרטנטיות. יצירתו הנודעת ביותר היא אופרה בגרוש משנת 1928, שנכתבה בשיתוף פעולה עם ברטולד ברכט. היה זה עיבוד מחודש של אופרה הקבצנים מאת ג'ון גיי ויוהאן כריסטוף פפוש, שנכתבה בתקופת הברוק. האופרה בגרוש מכילה את שירו המפורסם ביותר של וייל, מקי סכינאי. ובכן, מקי סכינאי מאת קורט וייל, בביצוע של התזמורת והסולנית.